היי חברים וחברות אהובים ואהובות שלי, אני מקליטה פה תרגול קצר להפחתת מתח וחרדה בטכניקה שנקראת EFT, Emotional Freedom Technique, שזה טכניקה מעולה לעזרה ראשונה והפחתת מתח וחרדה, מאוד פשוטה שאתם יכולים לעשות לבד בעצמכם בבית, לעשות לילדים שלכם, לחברים שלכם, וללמוד לעשות את זה ביחד, להתאמן בזה, זה מאוד מאוד אפקטיבי, גם למבוגרים וגם לילדים, וזה עובד ברגע. אז קודם כל חשוב להבין שעם כל מה שקורה, כל האי-וודאות, כל הסטרס, הלחץ, החרדה, הכאב, הטראומה, החוסר אונים, המוח שלנו וכל הגוף שלנו מייצר המון כימיה של סטרס, שזה אומר המון הורמון קורטיזול, שהוא הורמון הסטרס, והמון אדרנלין. ובעצם מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להפחית את רמות הקורטיזול ורמות האדרנלין, ולהחליף אותם בייצור של אוקסיטוצין, שזה הורמון האהבה והחיבוקים בעממית, ואחד הדברים הכי מיידיים שמייצרים אותו זה מגע, זה חיבוקים, זה להיות ביחד עם אנשים, זה להחזיק ידיים, זה לשים יד על הכתף, זה לחשוב מחשבות טובות, זה להחליף את מחשבות החרדה והסטרס במחשבות על הודיה, על הטוב שעדיין קיים בחיים שלנו, הודיה על כל מי שבטוח, על כל מי שעושה עכשיו מאמץ לעזור לעצמו ולעזור לאחרים. אז בואו נתחיל. יש לנו שלושה מנגנונים של הגנה, fight, flight ופריז, ויש עוד מנגנון הגנה שנקרא flow, שהוא פחות מוכר, שברגע שאנחנו מכניסים את עצמנו למוד אקטיבי, שמחפש עשייה, שמחפש לעשות טוב, שמחפש לעזור, בעצם אנחנו, כמו שאמרתי, מעלים את רמות האוקסיטוצין בגוף, ואנחנו מכניסים את עצמנו למצב של flow. ומשם יש לנו הרבה יותר בהירות בעצם להבין מה אנחנו צריכים לעשות, ובמקום כזה הרבה יותר קל לנו לפעול ולהתמודד. אז בואו נתחיל. בואו נתחיל מכמה נשימות. אז בואו ונתחיל מכמה נשימות. למלא את כל הגוף באוויר, להכניס אוויר דרך האף, למלא את כל הבטן באוויר ולנשוף החוצה דרך הפה. ועוד פעם, אפשר לשים ידיים על הברכיים, אפשר לשים ידיים, יד אחת על החזה, יד אחת על הבטן, לשבת איך שנוח לכם, ופשוט לעצום עיניים ולנשום. עוד נשימה אחת. נתחיל, אתם כמובן יכולים גם להמשיך לנשום ופשוט רק להאזין בפעם הראשונה לוידאו הזה, ואז לחזור לתרגל אותו בקצב שלכם וללמוד אותו בקצב שלכם. ובבקשה שתפו והפיצו אותו. אז EFT, Emotional Freedom Technique, היא טכניקה שמשלבת דיבור עצמי בטכניקה מסוימת, ביחד עם טאפינג, עם תפיחות על אזור הטורסו, החלק העליון של הגוף, והידיים, ואיך זה הולך. אז בהתחלה אני חושבת על המצב שמטריד אותי, כל הסיטואציה ומה זה מעורר בי, ומדמיינת תרמוסטט בגוף שלי, ואומרת לעצמי מ-0 עד 10, מה כרגע רמת החרדה שלי, הכעס שלי או הדיכאון שלי. נניח שאני אומרת לעצמי שאני מרגישה 9 או אפילו 10, או לא משנה כרגע מה המספר,
פשוט להיות עם זה, ואנחנו בעצם מתחילים בסיבוב הראשון, מרגע שבעצם הגדרנו את רמת החרדה, לנסות להבין איפה רוב החרדה יושבת בגוף, האם זה בחזה, האם זה בבטן, האם זה בראש, איפה זה נמצא. בואי מאמי, בואי. ואנחנו מתחילים קודם כל בלומר את הדברים שאנחנו מרגישים. בלי צנזורה, הכל לגיטימי, הכל אנושי, כל מה שאנחנו מרגישים עכשיו, זה אנושי להרגיש וטבעי לגמרי. אז בואו אני אעשה הדגמה, אני יכולה להתחיל מכפות הידיים, יש פה, אני לוקחת שתי אצבעות, ואני מתחילה לתפוח עם שתי אצבעות על האזור הזה, שהוא מפעיל את מרידיאן הלב. ואני מתחילה בלומר, אני ממש לחוצה עכשיו, אני ממש בחרדה. אני לא יודעת מה לעשות. וממשיכה לקצות כל האצבעות. אני מרגישה כל כך הרבה חוסר אונים. אני לא יודעת איך נקום מזה, אני לא יודעת איך נתמודד. זו טרגדיה כל כך נוראה, אני לא מצליחה להכיל את זה בכלל. מה יהיה? למי לפנות? מה יעזור? מי יעזור? אני לא יודעת. אני לא יודעת מה להגיד לילדים שלי. באזור הראש יש כמה נקודות ואני עכשיו אעבור על כולם ואתם יכולים לעשות את זה בכל סדר שהוא אין סדר נכון, זה לא משנה. הנקודה הראשונה היא בקודקוד, הנקודה השנייה היא בתחילת הגבות, הנקודה השנייה היא בקצה הגבות, במרכז הלחיים, בשקע, באזור שבין האף לפה, באזור שבין הפה לסנטר, לאורך בית החזה, לעשות חצי עיגול, בצד יד, כל יד, אם אתם שמאליות, אם אתם ימניים, לא משנה, כל צד שהוא, זה לא משנה, העיקר שתיגעו בנקודה. יש נקודה גם בקו החזייה פה. ואנחנו פשוט עושים לפחות שבע תפיחות על כל אזור וממשיכים. איך שזורם לנו, איך שאינטואיטיבי לנו. מה שחשוב זה שפשוט נגיד את כל מה שאנחנו מרגישים בכל רם או בלב ופשוט נוציא בלי צנזורה את כל מה שיש לנו על הלב. אפשר להגיד כל דבר, אפשר גם לקלל לעצמכם, כל מה שמפיג מכם את הלחץ. אני מרגישה כל כך חסרת אונים עכשיו. מה אני אגיד לבת שלי? מה אני אעשה עם התלמידים שלי, עם המטופלים שלי? איך אני אעזור להם עכשיו? שאני בעצמי לא יכולה לתת ודאות לאף אחד. זה כל כך מפחיד להיות במצב הזה. זה כל כך מפחיד. כל כך הייתי רוצה לעשות משהו ואני לא יודעת מה אני יכולה לעשות. איך אני יכולה לעזור? איך אני יכולה לתרום? זה כל כך קשה. זה כל כך נורא מה שקורה. אלימות זה דבר כל כך נורא. למה יש כל כך הרבה אלימות בעולם? איך אפשר להפסיק את זה? איך הגענו למצב הזה? כל מחשבה שעולה לכם זה בסדר. זה חלק מאיבוד האבל. אז תנו לעצמכם, ואם אתם חוששים שזה יגביר את החרדה, אל תדאגו. גם אם זה יגביר באופן זמני את החרדה, לומר את הדברים החוצה. אנחנו נותנים לזה תוקף, אנחנו שמים אותם במרחב פוטנציאלי שבו אנחנו יכולים להתחיל לראות את זה ולהתמודד עם זה. ובהדרגה,
אם תמשיכו לעשות את זה, אתם תראו, זה עדיין לא הגענו, זה רק חלק ראשון של התרגול, לא לעצור עכשיו, להמשיך איתי לחלק השני של התרגול. ההוצאה החוצה של כל הרגשות, כמו שאמרתי, נותנת מקום ותוקף, ועוזרת לנו לקבל את עצמנו במקום שבו אנחנו נמצאים ונמצאות עכשיו. אז בואו נמשיך לחלק השני. כשאני נמצאת במצב שבו אני מרגישה כל כך הרבה חרדה וחוסר אונים, אני צריכה ליצור לעצמי גשר בין המצוי לרצוי, בין מה שקורה עכשיו ובין המציאות שאני רוצה. אני צריכה ליצור גשר גם אם אני עדיין לא מרגישה בעוצמה שלי, בכוח שלי, בחיוניות שלי ובחסינות שלי, גם אם אין לי ודאות לתת לאף אחד אחר, אני רוצה גשר שיעזור לי לתת אופק לדבר הזה שאני רוצה, ליצור איזה tunnel vision כדי לעזור לנו להתמודד. ובעצם אני משתמשת במשפט שהוא הולך ככה. אני אוהבת את המחשבה ש... אני אוהבת את המחשבה ש... יש לי ברצון העמוק ש... אני כל כך אוהבת את המחשבה ש... אני רוצה להכניס לתוך השאיפה שלי להרגיש משהו, את התשוקה שלי. קצת מזה להיזכר בפעם הראשונה שבה הרגשתי חיונית, חסינה, אופטימית. בפעם האחרונה שעזרתי למישהו ולעצמי, אמרתי דברים טובים, נתתי יד, נתתי אופק. אני אוהבת את המחשבה ש... אני אוהבת את המחשבה שיש רגיעה. אני אוהבת את המחשבה שיש דרך מוצא. אני אוהבת את המחשבה שכולנו ביחד, בעזרה הדדית, נקום מזה. אני אוהבת את המחשבה שבתוך כל התופת הזאת יש כל כך הרבה אנשים טובים. אני כל כך אוהבת את המחשבה, וזה כל כך מרגש אותי לראות כמה סיפורי גבורה מתרחשים בתוך כל התופת הזאת. בתוך כל השבר הזה. אני כל כך אוהבת את המחשבה שכל כך הרבה אנשים שאני מכירה ניצלו בזכות עזרה של אנשים טובים אחרים. אני כל כך אוהבת את המחשבה שלמרות הפחד שלי אני מוצאת אומץ לעזור ולעשות איפה שאני יכולה. אני אוהבת את המחשבה שגם אם אני סגורה עכשיו בבית, אני מוצאת לעצמי משהו פרודוקטיבי לעשות. אני לוקחת דף ועט ומחברת, ואני עושה לעצמי ג'רנלינג, ואני אומרת תודה על 5 דברים שטובים בחיים שלי ברגע זה. אני כותבת כל מיני דברים שאני יכולה לעשות היום, כדי לחבר אותי למקורות העוצמה שלי. אני עושה רגע טיול בחצר, אני שותה כוס מים, אני עושה קצת מתיחות, אני עושה משהו כיפי עם הילדים שלי בבית. אני מכינה לעצמי משהו לאכול. אני עושה מדיטציה. אני מאזינה למוזיקה. איזה כיף להתחבר למקורות העוצמה שלי ברגעים קשים. אני כל כך מודה שיש לי מקורות עוצמה שעוזרים לי ברגעים קשים. אני אוהבת את המחשבה שאפילו שאני רק בן אדם אחד, יש הרבה דברים שאני יכולה לעשות כדי לעזור לעצמי ולאחרים. אני כל כך אוהבת את המחשבה שכל עוד יש תקווה בלב שלי, שכל עוד אני חיה ונושמת, יש משהו שאני יכולה לעשות. אני אוהבת את המחשבה שגם ברגעים של חוסר אונים, במקום להיות בחוסר מעש, במקום להיות צמודה למסכים, אני לוקחת לעצמי הפסקות אקטיביות. אני כל כך אוהבת את המחשבה שגם אם אני בחרדה עכשיו, אני אוהבת את המחשבה שאני נרגעת לאט לאט. גם אם אני מרגישה עכשיו זעם נורא, אני אוהבת את המחשבה שאני מנתבת אותו למקום חיובי. אני אוהבת את המחשבה שגם אם אני מרגישה חוסר אונים, יש משהו
אפילו הקטן ביותר שאני יכולה לעשות. אני אוהבת את המחשבה שגם אם אני עצובה וחסרת תקווה, יש הרבה דברים שאני יכולה לעשות. אני אוהבת את המחשבה שיש לי כל כך הרבה ניסיון וכלים. ארגז כלים מדהים שרכשתי במשך השנים. אני יכולה להוציא משהו מתוך ארגז הכלים שלי ולעשות משהו בשבילי עכשיו, כדי להפחית את הזעם, את החרדה, את חוסר האונים, את האבל, את העצב. אני אוהבת את המחשבה שאנחנו נקום מזה ביחד. אני אוהבת את המחשבה שאנחנו נחיה בשביל אלה שאינם עדיין, שאינם כבר עוד בינינו. אני אוהבת את המחשבה שאני אעשה כל מה שאני יכולה כדי להגשים את החלומות שלי ואת החלומות של אנשים אחרים, כי לכולנו מגיע לחיות ולשגשג. אני אוהבת את המחשבה שאני אחבור לאנשים טובים לשבט שלי. אני אוהבת את המחשבה שאני אבקש עזרה. אני אוהבת את המחשבה שאני מבקשת עזרה כשאני זקוקה לה. יש לי ברצון העמוק לבקש עזרה. יש לי ברצון העמוק להתחבר ולבקש עזרה כשאני מרגישה בחוסר אונים. אני לא עוברת את זה לבד הפעם. אני אוהבת את המחשבה שאני מתקשרת לחבר או לחברה, להורים, לקולגות. לומדת מיכולותיהם, מכישוריהם של אחרים. יש לנו כל כך הרבה מה לתת אחד לשני ולתמוך אחד בשני בתקופה הקשה הזאת. ועכשיו, אחרי שיצרתי מומנטום מאוד מאוד גדול של מחשבה חיובית בתוך עצמי, אני שמה ידיים על שני המרפקים הנגדיים ואומרת לעצמי 3 פעמים. אפילו שאני עכשיו מרגישה חרדה, כאב וחוסר אונים, איפה מרגיש התרמוסטט עכשיו? האם הוא עדיין על 9, על 10, או האם הוא ירד עכשיו ל-8? האם הוא ירד עכשיו ל-7? למרות כל מה שאני מרגישה עכשיו, אני אוהבת את עצמי ומקבלת את עצמי באופן העמוק והמלא ביותר. אני אוהבת את עצמי ומקבלת את עצמי באופן העמוק והמלא ביותר. אני אוהבת את עצמי ומקבלת את עצמי באופן העמוק והמלא ביותר. ואם אני עדיין מרגישה בגוף הרבה מאוד חרדה ברמה מאוד גבוהה, אני ממשיכה ועושה את שני המחזורים האלה שוב ושוב, עד שאני לאט לאט, אתם תראו, החרדה הזאת לאט לאט יורדת. ואל תוותרו לעצמכם ותמשיכו לעשות את זה. אפשר לעשות את זה גם באוטובוס, גם כשאתם באוטו, בפקק, גם כשאתם בעבודה, בלי שאף אחד רואה, בלי להוציא הגה מהפה, אתם יכולים לחשוב את המחשבות האלה ביחד, ופשוט בלי שאף אחד שם לב, אפשר לעשות את זה מתחת לשולחן, בקצה החדר, בפרטיות שלכם. גם אם זה לעשות תפיחות רק במקום אחד, זה באמת לא משנה. אז תתחילו לתרגל, תחקרו עוד על טכניקת EFT המדהימה, שהיא באמת אחת הטכניקות הכי אפקטיביות לעזרה ראשונה של חרדה בזמן אמת, של דיכאון בזמן אמת, ובכלל הפחתה של רגשות מעוררי סטרס. אז שיהיה המון בהצלחה לכולנו, ואמן שכולנו נעשה שימוש הכי טוב שאנחנו יכולים ויכולות בארגז הכלים שלנו, כי משם אנחנו פשוט נתמודד בצורה הכי הכי טובה. אז שיהיה לנו ימים חזקים ביחד בהמשך, ותודה שהקשבתם, ובבקשה שתפו.